את הבנות האלה שאפילו אחרי אימון הן יוצאות מהאימון ויש להן ריח כאילו הוציאו אותן במכונת כביסה. היי, תקשיבו טוב כי יש לי כמה טיפים. אז איך גם לשמור על הבגדי ספורט שלנו, גם למנוע ריחות של זיעה וריחות לא נעימים, וגם איך להשאיר אחרייך שובל של ריח מטורף אפילו אחרי אימון. 2 מוצרים בלבד לתהליך הזה שלי אישית מאוד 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 עוזרים: קוויסקול ספורט וקוויסקול מבשם קפסולרי. אז זה לא סוד שאני מכורה לקוויסקול ואני ממליצה עליהם כבר שנים. איזה כיף להיות חלק מקוויסקול שמוציאים כל פעם דברים חדשניים שבאמת אף אחד לא מוציא. אז נתחיל בדבר הראשון, קוויסקול ספורט. הוא קוויסקול שמאושר בפרוביוטיקה, והוא מפחית משמעותית את ריחות הזיעה הלא נעימים באימון ובכללי ביום יום. ומעבר לזה שהוא מפחית את ריחות הזיעה, הוא גם משאיר לכם ריח נעים ברמות, שובל של ריח מטורף לכל היום. אולי אני מחדשת לכם את זה, אבל בגדי ספורט זה בגדים סופר עדינים וצריך לדעת איך לכבס אותם. הנוזל הזה לא רק שהוא מנטרל לנו ריחות לא נעימים במהלך היום ובאימונים, הוא גם שומר לנו על הבגדים. לעומת נוזלים אחרים שמואשרים במלא חומרים אקסטרה ובעצם הורסים לנו את הבגדים. גולת הכותרת שלנו, המבסים הקפסולריים הנדירים של קוויסקול. בתוך המרסס הנדיר הזה יש לכם קפסולות מיניאטוריות של ריח שמתפוצצת בכל תנועה ותנועה שאתן עושות במהלך היום, ובעצם משחרר עוד גל ריח ממכר ברמות. עכשיו תבינו את הטירוף, זה בושם לכל דבר ועניין 350 מיל, שיוצא לכם 33 שקל עם הקוד שלי, 10 מבושם רגיל שאתן קונות. אני הכי ממליצה על הפלטינום, באמת יש לו ריח של יוקרתיות של מלון, אני פשוט מכורה אליו. וזה הכל. אז לכל הספורטאים או אנשים בכללי שאוהבים ללכת עם בגדי ספורט ביום יום שלהם, או מתאמנים הרבה או בכללי חשוב להם לשמור על ריח טוב במהלך היום, זה גם נגיש לכם, ובכללי יש לקוויסקול מבחר עצום של דברים. וזהו.